אהלן ושלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון הנוסף כיצד לובשים את הסודרה היהודי, כיצד עוטים כפייה יהודית. ובכן, היום בסרטון אנחנו נדגים את נקרא לזה הסגנון החרדי. מה הסגנון החרדי? שהוא דומה טיפ טיפה לסגנון הראשון של אברהם אבינו, אבל רק כי עושים לו פאות. אז אנחנו כמובן לוקחים את זה משולש, יש לנו פה משולש, ואנחנו שמים את זה על הראש. לאט לאט. שמים את זה על הראש. בסדר גמור. עכשיו, למה אני קורא לזה סגנון החרדי? כביכול, בגלל הפאות. אנחנו מסדרים את זה, ומכאן, אוקיי? מכאן אנחנו מתחילים לסובב. בסגנון אברהם אבינו פשוט זרקנו את זה בצד. מכאן אנחנו מתחילים לסובב כלפי פנימה, כביכול אנחנו עושים פאות, בסדר? כן, מעולה. מעבירים לצד השני, מעבירים לצד השני. מדהים, בסדר? להמשיך לעשות פאות. טיפה לסדר. פה, נראה שזה טיפה זז. מעולה, מעולה. וביחד עם זה אנחנו מכניסים פה למדרגה. אוקיי? מכניסים למדרגה. וזה הסגנון החרדי הפאות, שפשוט החליטו לסובב מפה את זה. ופה יש לנו את המשולש כמובן, מאחורה שנשאר, בודקים שזה בסדר גמור, והסגנון החרדי מוכן. תחכו לעוד סרטונים.